הוא עובר או מפה או מפה. אני מגלה לך שגם אחרי שראית שהוא עובר מפה, תדע לך שהוא עכשיו הוא עובר משם. רק אתה רואה אותו רק פה. וגם כשאתה לא רואה אותו שם, הוא עובר גם משם. וגם כשאתה רואה אותו עובר מפה, הוא לא עובר מפה, הוא לא נמצא פה. אני בסך הכל הוספתי עוד תוספת. לא שלמתי. אמרתי, תדע לך, שהמצב שלפני הבריאה, שאין הבדל בין יש לאין, הוא קיים גם עכשיו. המפץ הגדול, לפני המפץ הגדול, מה היה פה? גם היה פה בקבוק וגם לא היה פה בקבוק. השולחן הזה במה עשוי? מהחומר שהיה השולחן עשוי לפני המפץ הגדול. האם אנחנו מסכימים שהשולחן הזה עשוי מהחומר שממנו הוא היה עשוי לפני המפץ הגדול? נכון? אם לפני המפץ הגדול לא היה הבדל בין פה לשם, זאת אומרת שעכשיו הפה ושם עשוי מחומר שאין אצלו הבדל בין פה לשם, וזה הכל. זאת אומרת שגם שאתה רואה פה ושם, זה עשוי מחומר שאין אצלו הבדל בין פה לשם. זאת אומרת שתבין שעכשיו, עכשיו, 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 פה ושם עשוי מחומר של אין הבדל בין פה לשם. זאת אומרת שמה האמת? שגם יש הבדל וגם אין הבדל עכשיו, בו זמנית. הבנו את זה? לא, כי אני מוסיף לך שלמרות שאתה רואה את הצמצום, אבל תדע לך שגם עכשיו הוא עדיין כפי מה שהוא היה קודם. כמו שקודם לא היה הבדל בין השלם, ולא היה הבדל בין ימין לשמאל, ולא היה זמן ולא היה מקום, אז שתדע לך שהזמן והמקום, אתה רוצה לדעת מה הם עשויים, ממה שהיה לפני, כל, לפני הזמן והמקום. זאת אומרת, הם עשויים מהכלום. אתה רוצה לשאת לזה דוגמה, סתם שאתה נדבר, נניח בחלום, בן אדם הולך בחלום, הוא מרגיש שהוא בחלום, הולך, הולך, עובד, ושם, זה, חווה חיות. ובו זמן, הוא גם לא נמצא. הוא לא, איפה נמצא? לאן הוא הולך ועוזר? וזה גם קרה, וגם לא קרה, נכון? נכון, זה בדיוק ככה. עכשיו, זה קשה לאנשים לתפוס. כי אם הייתי אומר לך שכל החדר הזה, כל העולם הזה נמצא בתוך מחשבה של איזה ציפור. אבל אין מצב. מה, אני רק דמות בתוך חלום של ציפור? אין מצב. אולי יש מצב. קולטת? כאילו, זה לא נראה לך. מה זאת אומרת? מה אתה אומר? אני במחשבה. אתה חושב את זה, אבל אם אתה בתוך חלום של ציפור, זה גם לא אתה חושב את זה, ציפור זה מתחיל לחשוב את זה. לא בסדר, אבל אני בחבה... בסדר, הבנו, הבנו. בסדר, יום אחד אולי תגלה. משהו תגלה. אולי. אולי. טוב, הנושא הזה, הבנו אותו. הבנו את הנושא הזה? לא, כי אני לא רואה את שוב אחרת, אני לא יודע. בסוף זה אומר בסיכומו של דבר, שגם יש לזה משמעות כלשהי, וגם אין לזה משמעות מוחלטת. וגם בסופו של דבר אין הבדל ביניהם, וגם אין שאלה בכלל מה המשמעות, וגם אין תשובה מה המשמעות. מהצד של השכל אין תשובה, מהצד של האין שכל אין שאלה. זה בסוף הכל מתחבר, מהאין שכל אין שאלה, מה יש שכל אין תשובה. מהצד של האחדות אין שאלה, מהצד של הנפרדות אין תשובה. מוחלטת, יש תשובה חלקית, לא מוחלטת. זה תמיד זה האנלוגיה, זה מסתדר. מהצד של לפני הבריאה אין שאלה. מצד שאחרי הבריאה אין תשובה מוחלטת, יש תשובה חלקית, בחלל הפנוי אין תשובה. תבין, זה בסוף הכל מתחבר. למה אתה עניין?